זה היה יום ראשון, כ"א שבט, חצות היום. ספרתי את הדקות עד שאוכל לסגור את המשרד וללכת להתפלל מנחה גדולה. ככה זה כשאתה בלש פירות. גם אם אתה מאוד טוב, אין המון עבודה. גרשון קלמנטינו זה השם. אבל פה כולם קוראים לי... גרי! המפקד נכנס והוא לחוץ. כנראה שהיום אני מתפלל מנחה קטנה. איך אני יכול לעזור לך, בוס? אשכולית. המפקד ידע שיש לי חולשה לפירות הדר. ציור יפה. הבת שלך צעירה. שיחקתי אותה קול. האשכולית הזו נהדרת מהשבוע שעבר. העובד של עזריה החקלאי דיווח על ההיעלמות שלה. אין לנו קצה חוט. אז באת אליי, כי אני בלש הפירות הכי טוב בארץ. באתי אליך כי אתה בלש הפירות היחיד בארץ. הוא שיחק אותה קשוח, אבל ידעתי שאני הבלש האהוב עליו. בסדר, אני מסכים לקחת את החקירה. אתה לא צריך להסכים, אתה עובד אצלי. אם אתה לא מסכים, אתה מפוטר. רואים שהוא חולה עליי. יש לך 24 שעות למצוא את האשכולית הזו קלמנטינו, לפני שהיא מתחילה להירקב. שהשם יעזור לכולנו. כדי למצוא את האשכולית הזו, הייתי חייב ללכת למקור, לשדה של עזריה, לדבר עם העובד שלו. הבלש קלמנטינו, תודה לאל שאתה כאן, כבר כמעט השתגעתי מרוב דאגה. העובד הזה לא עובד על אף אחד, גם הוא חשוד. החלטתי לתחקר אותו בעזרת העדינות המפורסמת שלי. אז גנבת את האשכולית של עזריה, ועכשיו אתה משחק אותה מודאג. מה? זה היה הכי עדין שלי. מה ששמעת, חבר? אני לא אכלתי את האשכולית. אני בכלל אלרגי לפירות הדר. האליבי שלו היה מוצק. אם עזריה יגלה שהאשכולית שלו עבדה, הוא יהיה שבור. הוא שמר אותה בשביל משהו מיוחד מאוד. בשביל מה? הוא לא אמר. הבנתי. והאשכולית הזאת, יש לה אויבים? זו אשכולית. נכון, אבל אף פעם אפשר לדעת. תגיד לי, מתי ראית אותה בפעם האחרונה? לפני יומיים, 3, בדיוק סיימנו את הקטיף, שמנו את כל האשכוליות בארגזים. ומאז לא ראיתי אותה. ממש כמו האשכולית, גם הסיפור הזה השאיר לי טעם מר בפה. הכל בסדר? כן, אני פשוט מקרן את ההתרחשות בתוך הראש שלי. אוקיי. אמרת שאתמול הכנסתם את האשכוליות לארגזים. אולי האשכולית נפלה לאחד מהם? לא, אשכולית כזו לא נופלת סתם כך בטעות לשום מקום. אבל אם אתה רוצה להיות בטוח, אתה יכול להסתכל ברשימת המשלוחים ולבדוק בעצמך. תעשה לי טובה, תמצא אותה לפני שעזריה חוזר. הוא לא יעמוד בזה. אל תדאג. אני בלש הפירות הכי טוב בארץ. זה היחיד, לא? זה לא סותר. תודה. הרשימות נראו בסדר גמור. חוץ מארגז אחד שעל פי הרישומים לא שילמו עליו בכלל. חשוד. עבור מר כהן. הגיע הזמן שמר כהן יזכה לביקור. החלטתי להמשיך עם קו החקירה העדין שלי. אז אכלת את האשכולית של עזריה החקלאי, אה? על מה אתה מדבר? אני לא אכלתי שום פרי היום. אז למה יש פה ריח של פירות הדר? לא יודע. אולי ממך. באמת פתחתי קלמנטינה לפני שנכנסתי. 1-0 לך, אדון כהן. אבל אם אתה כזה לא אשם, למה אתה מסתתר פה? אני לא מסתתר, איזה סיבה יש לי להסתתר? אני בסך הכל מתכונן לעבודת המקדש, יש לי משמרת בשבוע הבא. אז אולי כדאי לך להסתתר, כי אתה לא שילמת על ארגז האשכוליות של עזריה החקלאי. זאת התנהגות של אדם חף מפשע? זאת התנהגות של כהן. לא הבנתי. הארגז הזה הוא תרומה גדולה. לא היה לי מושג על מה הוא מדבר, אבל לא רציתי שהוא ידע את זה. כן, תרומה גדולה. חלק ממצוות תרומות ומעשרות. הוא חד הכהן הזה. כמובן, תרומות ומעשרות. אין לך מושג מה זה תרומות ומעשרות, אה? תרענן את זיכרוני. בזמן הקטיף, החקלאי מפריש חלק מהיבול בתור מתנה. זה נקרא תרומות ומעשרות. עד אז היבול אסור באכילה, הוא נקרא תבל. ולמי נותנים את כל התרומות ומעשרות הללו? לכהנים, ללוויים, לפעמים לעניים, ולפעמים אפילו החקלאי אוכל את זה בעצמו. הארגז הזה הוא תרומה גדולה, כמו שאמרתי לך קודם. ארגז שלם? תראה, התורה לא מצווה כמה צריך לתת. היא רצתה שבן אדם ייתן מרוחב ליבו. אבל חכמים קבעו שצריך לתת לפחות 1 מ-60. זאת אומרת, על כל 60 פירות, לתת פרי אחד. אז עזריה החקלאי פינק. כן, 1 מתוך 60 זה באמת מעט. לרוב אנשים נותנים 1 מ-50. אבל עזריה הוא צדיק גדול, הוא נותן הרבה יותר. וזה לא קל. אתה יודע כמה קשה הוא עבד על הפירות האלה?
ודווקא את הרגע הכי מרגש שלו, של הקטיף, את ההצלחה האישית שלו, הוא בוחר לחלוק איתנו, עם הכהנים, שמקדישים את חיינו לעבודת המקדש. ואין לנו שדות משל עצמנו. זה באמת מרגש. ככה יכול לקחת חלק בעבודת הקודש. נכון מאוד. שמע, כל הדיבורים האלה עשו לי חשק לאשכולית. הייתי מכבד אותך בשמחה, אבל תרומה גדולה נאכלת אך ורק על ידי כהנים בטהרה. זה בסדר, אני אסיים את הקלמנטינה שהתחלתי. ולגבי האשכולית הנהדרת, אני לא חושב שראיתי אותה בארגז של התרומה הגדולה, אבל אתה מוזמן לחפש בעצמך. אז היה באמת פינק את הכהן בפירות מאוד יפים, אבל האשכולית האבודה לא הייתה שם. נזכרתי שהכהן אמר משהו על כך שיש מעשרות שנותנים ללוויים. הסתכלתי ברשימה, באמת היה שם ארגז עבור לוי. מצאתי את התחנה הבאה שלי. הלוי היה לבבי אפילו יותר מהכהן. הוא אפילו השמיע לי כמה מנגינות שהוא מתאמן עליהן כדי לנגן בבית המקדש. מיד הבנתי שזה לא הטיפוס שיגנוב אשכולית. אבל התכוונתי לסחוט ממנו כל מידע שאפשר. הבנתם? לסחוט, כמו שסוחטים פרי. לא חשוב. כן, הגיעו אליי הפירות של עזריה. הוא צדיק גדול. ולמה אתה צריך לקבל מעשר מהחקלאי? זה בסדר אם אני אענה לך בשיר? פשוט אני עובד על מנגינה חדשה למקדש, ואני אשמח לדעת מה אתה חושב. אני לא מבין במוזיקה בכלל, אבל לא רציתי שהלוי ידע את זה. כמובן, נגן לי במנדולינה שלך. זה סאז. אנחנו הלווים, את הקודש משרתים, משוררים וגם שומרים על השערים, את עול התורה נושאים, את התורה בישראל מפיצים, ולכן החקלאים מעשר ראשון לנו נותנים, כדי לקחת חלק במה שאנחנו עושים. מנגינה נהדרת. תודה רבה. אז קודם הכהן מקבל תרומה גדולה, ואז הלוי מקבל מעשר ראשון. בדיוק. הנה, תראה בעצמך. וואו. מה, למה אתה כל כך מופתע? לא נעים לי להגיד. מה, תגיד. לא, זה לא נעים. תגיד, יא עיוני, תגיד. פשוט נראה לי שעזריה, הוא אוהב אותך הרבה יותר מאשר את הכהן. אני הרגע הייתי אצל הכהן, הוא קיבל כמות משמעותית יותר קטנה. כנראה שהוא אוהב את המוזיקה שלך. לא, אני לא חושב שעזריה אוהב אותי יותר. פשוט מעשר ראשון נותנים עשירית. 1 מ-10. זה נקרא מעשר בגלל שנותנים עשירית. נכון מאוד. חכמים שיבחו את מי שמודד במדויק עשירית. עזריה הצדיק מדד לי במדויק, ושלח לי את הארגז שדיברת עליו. אתה יכול לחפש שם את האשכולית שלך. תודה. אתה מוזמן אפילו לטעום קצת. חס וחלילה, אתה אל תגיד לי לאכול מזה, אתה מנסה להכשיל אותי. תירגע, קלמנטינו. זה נכון שתרומה גדולה נאכלת אך ורק על ידי כהנים ובטהרה. אבל למעשר ראשון אין שום קדושה. אם הלוי מסכים, כל אחד יכול לאכול ממנו, ואפילו לא בטהרה. טוב, אז אולי אני אקח לי אשכולית קטנה. לא, אבל קודם אני צריך להפריש מזה תרומת מעשר. עוד מעשר? כל המעשרות האלו התחילו לעשות לי סלט בראש. סלט פירות. גם אתה צריך להפריש מעשר? כן, כמובן. בגלל שקדושת הכהן גדולה מקדושת הלוי, התורה ציוותה שאנחנו נפריש עשירית מתוך המעשר שקיבלנו אל הכהן. זה נקרא תרומת מעשר, או מעשר מן המעשר. דרך אגב, לתרומת מעשר יש קדושה כמו לתרומה גדולה. אז תן לי לראות שהבנתי. קודם כל, נותנים לכהן תרומה גדולה. 1 מ-60. אחר כך, ממה שנשאר, נותנים עשירית ללוי, וממה שהלוי מקבל, הוא נותן מעשר לכהן. מעשר מן המעשר. כל הכבוד, תלמיד טוב אתה. לא סתם אומרים עליי שאני בלש הפירות הכי טוב בארץ. והיחיד, לא? זה לא סותר. ההפוגה המוזיקלית הייתה נחמדה מאוד, אבל לי הייתה אשכולית למצוא. והיא לא הייתה בארגז של הלוי. כבר חשבתי להתייאש, כשפתאום התעלומה קיבלה תפנית מפתיעה. תגיד, אני יכול רגע לראות שוב את התמונה של האשכולית? ברור. תשמע, אני חושב שראיתי אותה הבוקר. היא הייתה בידיים של איזה איש אחד עם זקן, כמו שלי, וכובע כחול. אדם מזוקן, כובע כחול. ידעתי מיד על מי הוא מדבר. מפקד, עצור!
ירי, מה אתה עושה פה? אתה עצור בעוון גזל אשכולית מדרגה ראשונה. זה לא מה שאתה חושב, קלמנטינו. אתה לא יודע מה אני חושב. אתה חושב שאני גנבתי את האשכולית הזו ושלחתי אותך לחפש אותה כדי שאני אוכל לאכול אותה פה בנחת. טוב, אז אולי אתה כן יודע מה אני חושב. אבל זה לא משנה, כי תפסתי אותך. אני לא גנבתי את האשכולית הזו, אני קניתי אותה בכסף מלא מאיזה עני אחד. ספר את זה לשופט. לא, הוא דובר אמת. מי אתה? אני עזריה, החקלאי. כששמעתי שהעובד שלי ביקש מכם לחפש את האשכולית, אני מיד חיפשתי אותך, כדי לספר לך מה באמת קרה. מהסיפורים של הכהן והלוי, ידעתי שעזריה החקלאי הוא הכי צדיק שיש. הסכמתי להקשיב. כשראיתי את האשכולית היפה הזו בשדה, אני ישר הבנתי שאני צריך לשמור אותה למשהו מיוחד. העובד שלך סיפר שלקחת את האשכולית, אבל הוא לא סיפר למה לקחת אותה. שמרתי אותה למעשר עני. עוד מעשר? נשארו לך בכלל פירות בשבילך? השם זיכה אותי בשפע, וזו זכות בשבילי לחלוק אותו עם אחרים. ישנן 6 שנים בין שמיטה לשמיטה. בשנה השלישית ובשנה השישית יש מעשר עני. זה מעשר שנותנים לעניים. עשירית ממה שנותר אחרי שנתת מעשר ראשון ללוי. יפה מאוד. אתה באמת בלש הפירות הכי טוב בארץ. מה היחיד? זה לא סותר. כשראיתי את האשכולית וכמה שהיא יפה, אני ישר הבנתי. אני רוצה לתת אותה לעני, יחד עם שאר פירות מעשר עני. והעובד לא ידע שאתה זה שלקחת את האשכולית, לכן הוא פנה אלינו. כן. העני שנתתי לו את המעשר, הוא החליט למכור את הפירות. המפקד שלך קנה את האשכולית בכסף מלא. אז אין פושע בסיפור. חס וחלילה. בעמך כולם צדיקים. אם כך, נותרה רק שאלה אחת. אם אתה כזה צדיק, עזריה, למה אתה נותן מעשר עני רק בשנה השלישית ובשישית? לא מתאים לך. זה נכון שצדקה צריך לתת תמיד, אבל מעשר עני נוהג רק בשנה השלישית ובשנה השישית. בשאר השנים יש מעשר שני. עוד מעשר, אני כבר לא מופתע. בשנה הראשונה, השנייה, הרביעית והחמישית לוקחים עשירית מהיבול שנשאר לנו אחרי שהפרשנו מעשר ראשון ומעלים אותו לירושלים, ושם אוכלים אותו בטהרה. עד שתגיע לירושלים, הפירות ירקבו. זה נכון, ולכן אפשר לפדות את הפירות בכסף. את הכסף מעלים לירושלים, ושם אפשר לקנות בו פירות, או אפילו בשר, ולאכול אותם כמעשר שני ממש. אבל אם לא נותנים את זה לאף אחד, למי זה טוב? כדי שגם אנחנו נתחבר אל הקודש. אנחנו עוצרים את שטף החיים, לוקחים את המשפחה, מעלים לירושלים. זו טרחה מרובה. אבל בסוף, זה מותיר בנו רושם עז של קדושה, שנותן לנו זריקת כוח להמשך החיים. עזריה החקלאי עשה לי חשק להפוך לחקלאי בעצמי, כדי לחוות את ההתרגשות והשמחה שבהפרשת תרומות ומעשרות. אבל הוא גם עשה לי חשק לאכול אשכולית. נדמה לי שהוא קרא את המחשבות שלי. מתאים לך אשכולית, בלש? אפשר לכוון אותך באשכולית, גרשון? גרשון, אשכולית! אני בלש פירות! אימא'לה! אתה לא בלש... מה קרה לך? אתה גרשון, גרשון? המורה לספורט? ואתה? אברי, המורה להלכה? מה עובר לך, גרשון? אני הייתי באמצע להסביר לך על תרומה גדולה ואתה פשוט נרדמת. זה החלום. אני חלמתי שאני בלש פירות. פגשתי את הכהן, ואת הלוי, ואת עזריה. עזריה? עזריה, החקלאי הצדיק. הוא נתן מלא תרומות ומעשרות מהאשכוליות שלו. אשכולית כמו זאת? עצור רגע, אל תאכל! מה קרה? צריך להפריש תרומות ומעשרות. הפרשתי, גרשון. הפרשתי, הכל בסדר, 2 שקיות, כמו בהלכה, אל תדאג. תגיד לי מה, אתה צוחק עליי? מה עם הכהן? והלוי? למי עוזרות כל השקיות האלה? תשמע, אם ככה אתה מלמד הלכה, אף אחד פה לא תהיה לו בגרות. גרשון כפרה, בחלום שלך היה בית מקדש, היום אנחנו לצערנו בלי בית מקדש. צריך למצוא פתרונות זמניים להפרשת תרומות ומעשרות. מה זאת אומרת? תשמע, אני מוכן להסביר לך, אבל אל תרדם לי הפעם. לא מבטיח כלום. תראה, תרומה גדולה ותרומת מעשר אנחנו לא יכולים לקיים היום, אתה יודע. נכון, כי לפירות יש קדושה והם אמורים לאכול על ידי הכהן בטהרה. בדיוק, לכן מפרישים את המינימום שחייבים מהתורה, עוטפים ב2 שקיות ומניחים בפח. בעזרת השם, כשבני המקדש נוכל לחזור ולתרום לכהן. מסכן הכהן. ומה לגבי מעשר ראשון ללוי? הבנתי שאת הפירות האלה אפשר לאכול בטומאה. זה באמת פחות מסובך, כי גם היום אתה יכול להביא את המעשר הזה ללוי שיאכל מהפירות. אבל לא תמיד אנשים רוצים לחפש לוי על כל חצי עגבנייה שהם מפרישים. וגם הלוי לא תמיד צריך פתאום באמצע החיים משאית מלאה בעגבניות.
אלא אם כן הוא מכין מלאווח ענק. פחות סביר. אז מה עושים? בשביל זה יש את בית האוצר של מכון התורה והארץ. בית האוצר במכון התורה והארץ נותן פתרון לבעלי גינות ושדות שרוצים להפריש תרומות או מעשרות כהלכה. כך לדוגמה, במקרה של מעשר ראשון, לבית האוצר יש הסכם עם לוי מיוחס, כזה שבטוח שהוא לוי. וכך כל מי שמנוי בבית האוצר לא צריך לחפש לוי בכל פעם. ולא צריך מלאווח ממש גדול. כן, גם. אגב, גם מעשר שני לא בדיוק ניתן לקיים היום, אתה יודע. נכון, בעל השדה צריך לאכול את פירות מעשר שני בטהרה בירושלים. זה לא אפשרי כיום. ולכן בבית האוצר, לכל מנוי, יש מטבע מיוחד, עליו הוא מחלל את פירות המעשר. כך הוא יכול לאכול את פירות מעשר שני, ללא כל חשש. כמו בזמן המקדש, שהיה אפשר להעביר את קדושת הפירות על מטבע, כדי שלא יתקלקלו בדרך לירושלים. בדיוק כך. החלום שלך היה ממש מדויק הלכתית, גרשון, כל הכבוד. עכשיו נותר רק מעשר עני. גם לזה יש פתרון בבית האוצר. רגע, אל תגיד לי, אני יודע. לא לכל אחד יש עני שהוא יכול לתת לו, ולפעמים זה גם לא נעים. אז לבית האוצר יש הסכם מיוחד עם קרן שמלווה כסף לעניים. בעל הפירות מתחייב לתת את הפירות לעניים, שווי הפירות מתקזז מההלוואה, וכך בעל הפירות יכול ליהנות מהם. בדיוק. ובכל זאת זה קצת עצוב, לא? כל הפתרונות האלה טובים מאוד, אבל זה לא מתקרב להתרגשות של נתינת המעשרות כמו בחלום שלי. זה לא רק החלום שלך, גרשון. זה החלום של כולנו. אבל קיום המצווה בזמן הזה, גם אם הוא פחות מרגש, מזכיר לנו לאן אנחנו שואפים. ובשביל מה אנחנו מתפללים? תודה על ההסבר. תודה שלא נרדמת לי באמצע. אשכולית? יאללה. שמע, כשיבנה בית המקדש, אני אהיה חקלאי בעצמי, אני אפריש פירות בעצמי, וכך אזכה להיות חלק מעבודת הקודש. במהרה בימינו, גרשון. אבל אתה בכלל לא יודע איך להיות חקלאי. אני אלמד, ואם לא אצליח, יש לי תוכנית לא פחות טובה. מה? אני אהיה בלש פירות.